איזה יופי. שונא האביזרים של כל ההפקות של ניקולודיון. סחתיה. וואל. אה? יד אמן. זה המוסד, הם רואים אותנו. אה? כן. טוב, מה קורה עכשיו בתסריט? לא יודע, או, הנה. מאיה אמורה להגיע, אבל במקומה מגיע מישהו אחר. היי. היי, סליחה, לא התכוונתי להפריע. אני דניאל. אני התסריטאית. אופיר פשוט לא יכל להגיע, אז הוא ביקש ממני למסור לכם את זה. זה כל החומרים לסדרה. אופיר לא יכל להגיע, אה? מה אגסי? מה אגסי? קוראים לי דניאל. ברור שקוראים לך דניאל. מה אתה עושה? מה שגולדה היה עושה. תקוטי את זה. תגיד, אתה לא הבנת? זה אגסי שבא במקום המפעיל שלהם. יודע מה לעשות עכשיו. אגסי, מה זה שם? קוראים לי דניאל. ואין שם... מה אתה עושה? איפה המתח איתה? איפה הסימן, אה? אה, זה זקן אמיתי בכלל? אה? תמיכים, איך? כן, תקן לזה לדבר עליך. איפה הסימן? תקן לזה לדבר עליך. איפה הסימן? איפה הסימן?